בכל יהודי ויהודייה, גם אדם שמרגיש את עצמו רחוק, הלו, אל תשקר את עצמך, זה קיים בך, זה קיים בך, רק לנפוח, והכל עולה למעלה. אם אני אקח את הבן שלי מגיל קטן ואני אנפח בו, ואני אגלה לו מי הוא, רוצה לגלות לכם, לספר לכם סיפור. תשמעו דבר, שבוע שעבר אני התרגשתי כמו שהתרגשתי בחיים שלי. יש לי בן שקוראים לו ישראל, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, זה שעשה בר מצווה לאחרונה, לפני 3-4 חודשים. הוא הלך להתפלל, עם התפילין. חוזר מבית הכנסת, אני רואה אותו כולו בוכה. ישראל, מה קרה? אבא. מה קרה? הנחתי תפילין. כשחלצתי את התפילין, היו הרבה אנשים, ונפל לי התפילין על הרצפה התפילין של הראש. אני מסתכל על התפילין, קודם כל לראות שהם לא נפסלו, אני רואה כל הפינה נמעכה. אמרתי לו, קודם כל תלך מהר לשכן, זה שכן שהוא רבי אליהו, אז אולי לך אליו, תן לו את זה, מר שתקן לך שיהיה לך מחר מוכר. הוא הלך, חזר, ואני רואה אותו עומד בצד, בוכה, אמרתי לו, ישראל, מה? אני לא מאמין שהשם יסלח לי, כזה חמור, נפל לי תפילין. אמרתי לו, ישראל, השם לא מחפש אותנו. אם אתה בוכה, זה כבר הדבר הגדול, תעשה תשובה. רבותיי, הדמעות לא מפסיקות לרדת, ולקחתי הדמעות שלו, והתחלתי למרוח לעצמי על המצח. אמרתי לו, ישראל, השם אוהב אותך. תרים עיניים למעלה, תעשה תשובה, אומר לי איך. אמרתי לו, תגיד לו, ריבונו של עולם, לא נזהרתי בתפילין, אני מקבל על עצמי להיזהר בתפילין יותר, ויש לך רמז, אמרתי לו, מהשמיים רומזים לך. למען תהיה תורת השם בפיך כתוב בתפילין. אמרתי לו, כנראה שאתה לא לומד מספיק. תקבל על עצמך ללמוד יותר. אמרתי לו, ותשים צדקה. אמרתי לו, אני מוכן לתת את כל הכסף שלי, יש לו 600 שקל שהוא עשה, אתה יודע מה זה בשבילו? אני מוכן לתת את כל הכסף שלי, רק שישלח לי. אמרתי לו, לא צריך את כל הכסף. תן 10 שקל. רץ, שם בצדקה, ובאתי אותו יום, ראיתי אותו יושב לומד, אבל למדתי. אתה רואה, תראו מה יש בילדים. רבותיי, אפשר חס ושלום בשנייה למחוק את זה. אבל הגחלת הזאת, אם הילד הולך עם התמימות שלו, רבותיי, הוא גודל קודש. מי הורס את זה? הרחוב הזה, אנחנו, הגישה. מה צריך לעשות? רק לא לקלקל. אחים יקרים, תדעו לכם. אני הולך עם התמונה הזאת כבר שבוע, ואני רואה אותו מולי, איך הוא בוכה. וזה כל כך מרגש אותי, אני אומר, ריבונו של עולם, הקדושה הזאת, התמימות הזאת, הלוואי שהייתה בנו. איזה הבנה של ילד, יו! השם, אתה בטוח שהשם יסלח לי אבא, הוא כועס עליי? איזה... איי, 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 איי. הלוואי שאנחנו נחיה ככה. הלוואי, רבותיי, להזהיר גדולים על הקטנים. אם אנחנו להזהיר גדולים, בשביל מה? על הקטנים. שאתה תיזהר, אז הבן שלך גם ייזהר. שאתה תראה דוגמה אישית, שאת אמא תראי דוגמה אישית, שאנחנו האחים אפילו בבית יראו דוגמה אישית, שכל אחד ידע, בואי נה, יש למעשה שלך השלכות גם על אחרים. מה זה חילול השם? חזל אומרים, חילול השם? יש לזה כמה היבטים. חילול השם זה או שהשם של השם חס ושלום מתחלל, כי איך אדם כמוך, גדול כמוך, עושה דבר כזה, אדם חשוב כמוך, אדם יראה שמיים כמוך, או שיש הסבר אחר, חילול השם, פירושו של דבר, הם רואים אדם כזה חשוב, כזה צדיק, עושה כזה דבר, אז אומרים, אם הוא עשה, גם לי מותר. אתה שומע הרבה אנשים אומרים, מה ראיתי מלא דתיים שם? לומדים ממך, זה חילול השם, בגללך עושים עבירות. ילד שרואה שההורים שלו לא מתנהגים בדרך של תורה, זה חילול השם. כי הם לומדים לחיות עקום. והלומד ילד למה הוא דומה, אנחנו אוחזים עכשיו בשבתות הללו בפרקי אבות. הלומד ילד למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר חדש. הלומד זקן למה הוא דומה, לדיו כתובה על נייר מחוק. הזקן הזה כבר מחה קטן, היה לו הרבה היסטוריה. אבל ילד, רבותיי, זה דיו כתובה על נייר חדש, זה משהו שנחקק. משהו רע זה אצלו. בין אם זה דברים טובים ובין חס ושלום להפך, ילד שלמד רע בקטנותו, השם יצילנו. השם יצילנו.